כן לי, רוצה רגע שאני אפה ותגידי מה אני עושה טוב. למה לא מסתובב לי? הנה, זהו. מה, אוקיי. לא, אני לא רוצה לצלם את עצמי, ממש לא. זה פעם את יכולה לדבר. ממש לא. שלום, כאן הכתבת. רגע, עכשיו אני מצלם. אוקיי. אז אני יכול לזוז. גם אתה תהיה הבא בתור. טוב, נעשה לקפה. ערב טוב. ערב טוב. איך המרגש בערב כזה? אמרו לי חוצה בעיקר, אמרו לי לא להשתמש במילה הזאת ולהגיד שאני מתרגשת, אבל אני לחוצה באמת. למה את לחוצה? כי זה הפרק הראשון שאני די מובילה, וזה מלא דברים, כאילו זה נושא רגיש, אנחנו במקום רגיש. רגע, אני בעצם לא יודעת מי את וזה. נכון, זהו, אז רציתי קודם לשאול אותך. אני אושר, אני אושר. ומדינת ירושלים אמרו לי לבוא כזה ולדבר עם אנשים פה. וזה באמת מעניין אותי לדבר. אז אני רוצה לדעת מי את ומה עשית בפרק. אז אני, קוראים לי נאוה, ואני ירושלמית. אני התחקירנית של הפרק הזה. וכזה, כן, זה הפרק שני בעצם שאני כאילו עובדת עליו עם מדינת ירושלים. אבל הראשון היה כזה, היה לי חלק ממש ממש קטן בזה, והפעם זה כזה, אני רואה את התוצר של מה שעשיתי במשך 8 חודשים, לכן אני מצאה להשתנות, זה כבר מסביר את זה. אז מה בעצם עשית בפרק? הזה? חיפשתי את כל המידע, כאילו, הבאתי את המידע, הבאתי את המרואיינים, עשיתי גם חלק מהתמונות, ערכנו ביחד את התוכן, כן, ותרגמתי את התוכן. אוקיי, אולי נלך רגע לאיזה חדר? סתם פשוט, כן, בוא נלך. אוקיי, נצלם אותך על הרקע הזה. אוקיי. היי נפאר. כן. אז את זה רק ניקח לשם, נשים אותו באמצע. סבבה, תגיד, זה סבבה הווליום הזה שהוא קטן נמוכי? אחת. נורא בא לי אוזניות כאילו כדי להבין באמת. ספרי עד 10? להחזיק את זה ככה קרוב. סבבה. ספרי עד 10? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 ו-10. ועכשיו בערבית. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. יס. טוב, אני יכולה לשאול אותך כזה שאלות אישיות? בטח. אוקיי, מתי הפעם הראשונה ששמעת עברית וידעת כאילו להגיד שזה עברית? שאלה מאוד מעניינת. אני במהלך הכנת הפרק הזה נזכרתי במלא דברים שקשורים לעברית. אבל לא את זה. פעם הראשונה ששמעתי עברית ורציתי להבין מה קורה שם, הייתה, כאילו הייתי בת 15, אז לפני 10 שנים. איפה אפשר לדעת? זה היה בבית חולים, הייתי עם אחותי שם, וכזה רציתי להבין מה קורה. אז זה התחיל שם. כאילו פעם ראשונה שבאמת כזה רציתי, אמרתי, טוב, אני לא סומכת על האבא שלי שיסביר לי, כי הוא בטח יסתיר ממני פרטים, אני רוצה להביא לו משהו. אבל הייתי אז עוד בבית ספר ולא היה לי כזה זמן, אז לא למדתי עברית ולא הבנתי כלום אז. פעם ראשונה שכאילו שהייתי חייבת להשתמש, זה כשהגעתי לאוניברסיטה. ואז למדת עברית במיוחד בשביל זה? כן. בבית ספר כאילו למדתי את האותיות ואיך להגיד שלום ומלא מלא מלא דקדוק שאין לי מושג למה למדנו את זה וכזה לא למדנו לדבר וזה המניע של כל הפרק הזה שזה אחלה ואז כאילו כשסיימתי תיכון, כשסיימתי י"ב פשוט רציתי להתקבל לעברית אז הייתי צריכה ללמוד עברית, להספיק ללמוד את הכל תוך מעט זמן אז למדתי קצת לבד ואז התקבלתי והמשכתי באוניברסיטה. איך לומדים עברית לבד? דרך ספרים מאוד טובים, מאוד כאילו הספרים הם מיועדים לעולים חדשים ולא יודעת, עולים חדשים ועולים חדשים אבל בסדר, זה החומר, לא היה לי מה לעשות עם זה אז פשוט למדתי את הספרים של האוניברסיטה כאילו של אוקיי, וואו, זה מתחיל להיות לי כבד להיות יד אחת ככה ויד אחת. תספרי לי כזה מבחינת החברים שלך, מה האחוז של
הסביבה שלך שיודעת עברית. היית צריכה לעשות את הפרק. אוי לא. שאלות ממש כאילו. שהם צריכים ללמוד עברית? לא, כאילו, מי מחברייך סביבתך יודע עברית כאילו טוב? אוקיי, אז כאילו מהמשפחה, החברים במשפחה, אז יש לי רק בדוד אחת שאני כזה יכולה לדבר איתה בעברית, כי היא גם לומדת באוניברסיטה העברית. מהחברות שלי בבית ספר יש רק אחת שאני יכולה לדבר איתה בעברית, וזה כזה רק להגיד מילה או שתיים, כי היא למדה כאילו בירדן, באוניברסיטה, ואז חזרה לכאן והייתה צריכה ללמוד עברית כדי להתקבל לעבודה. אז אנחנו לא מנהלות שיחות בעברית, אבל כזה לפעמים זורקות מילה או שתיים, או כשאנחנו מסתובבות במערב העיר, אז זה לא צריך. אז זהו, באוניברסיטה כזה כולם מדברים, אבל יש לי מעט חברים באוניברסיטה, וכל החברים שהם בעצם לא ערבים, אז כן מדברים. אוקיי, אני רוצה לשאול שאלה אישית. את בלונדינית? אני בלונדינית. וואי! כן. וואו! טבעית? טבעית. יואו, איך בא לי לראות את השיער שלך. אני אראה לך עכשיו תמונה, את לא תאמיני שזה כאילו שזה... זה כזה קצת מעברר, כאילו. וואו. מעבר, מסנבר? מעבר, מסנבר, יפה. כן, אבל זה היה כשהייתי קטנה, עכשיו זה פחות בלונדיני. והוא ארוך? לא ממש. כאילו, גזרתי לפני מיני. רגע, בעצם לבנים אסור לראות את השיער שלך ולבנות מותר? נכון. אז אם עכשיו בן היה אומר לך, את בלונדינית, לא היית מראה לו את השיער, תמונה של השיער שלך? אולי אישית הייתי... לא, ברור. תמונה של השיער שלי עכשיו, אבל כזה לעשות את זה, לא. הייתי, כאילו, כן, עושה את זה. אוקיי, וזה נוח ללבוש את זה? אני כבר רגילה, אז אני יכולה לשים את זה כאילו בלי מראה, בלי כלום, פשוט לעשות זהו. כמה זמן זה לוקח? 2 דקות, דקה. בין דקה לשתיים, זה תלוי גם כאילו באיזה בד, כאילו לפעמים אני פשוט שמה בד כותנה, אז לעשות ככה זה הכל. אבל זה שני בדים כאילו. נכון, אבל זה סתם כאילו, זה כבר כזה בצורה של כאילו שיכולה כזה להיות, כאילו פשוט לשים. כן, ואז השני צריך להגיד לעשות איך שאת רוצה לעשות. וואו, אוקיי, אוקיי, למדתי. אותי זה ממש מעניין, ממש. לפעמים אני מסתכלת בסרטונים של כאילו איך שמים כזה ואיך שמים כזה של דתיות, וסתם זה מעניין. אני אשים לאיב ואליש עוד כאילו כמה חודשים, אז את מוזמנת. תשימי לה? כן. סתם בשביל הכיף כאילו? בדיוק. וואי, בא לי גם. עושים מלא דברים במשרד שלנו. יואו, אני רוצה לבוא, תשימו לי גם. קול. יופי. טוב, אז נראה מה יהיה. אני מאוד מקווה שתהיה. אמן, אמן, אמן. יש. ביי. תודה. רגע, אוקיי. אז היי, מה שלומכם? שלום. מה אתם עושים פה? מה אתם עושים פה בכלל? אנחנו חשבנו, עברנו באזור, חשבנו להיכנס. אמרו לי שאתם צוות, מה זה אומר? אנחנו ביחד מלמדים עברית. היכן? בליסן. באוניברסיטה, אוקיי. את מי? מי קהל היד? חברות שלנו. רק בנות? נשים סתם, כן. נשים ממזרח ירושלים. כולן מורות. אז זה כיתת צוותי הוראה. אתם מכירים מלפני? לא. שם הכרתם? שם הכרנו. גם את רף שלא רצתה לבוא לדבר איתה. תכף היא תבוא, אל תדאג. אוקיי, אז בעצם אתם מחויבים לבוא לפה מטעם העבודה שלכם. לא, לא מחויבים, אני יש לי מבחן בסטטיסטיקה ביום שישי, ואני באתי. אורייט. ומה כזה, לפני שבאתם, מה חשבתם שיהיה פה? כיבוד. קיביתי לכיבוד. אין? יש. יש עוגת חנק כזאת. אני אשמח. יש שם, אני ראיתי. אוקיי, עכשיו קצת רצינות, אני רוצה לשאול אתכם על העבודה שלכם. לא, כל טוב. בא לי, אני באמת לא יודעת כלום. אני פה הביא אותי על תקן המנחה של גיא פינס. אז אני רוצה לדעת מה זה אומר, כאילו, להיות מורים לנשים, בעיקר לגבר. כאילו, איך זה מתקבל? אני בטוחה שיש כזה... זה מצחיק, כאילו, זה... עכשיו לימדתי פעם אחת כיתה אחרת ולא הייתה כיתה קבועה, כזה הייתי מורה מחליפה איפשהו, ושם זה היה כאילו אישו. שאיך הוא בא לידי ביטוי שזה אישו? כאילו מה שאמרו המורות האחרות שבדרך כלל מלמדות שם, שהיה פשוט הרבה יותר עבירה של צחוקים, ונראה לי שזה כאילו מין מצד אחד היה כזה קצת אולי עבירה של לעשות קצת יותר פוזה על המורה מאשר השיעור הרגיל, אבל בכיתה שאנחנו מלמדים מלמדות ביחד, אז
זה ממש לא אישו, אחרי השיעור הראשון זה כאילו... אז זה מאוד עוזר דקדוקית? כן, דקדוקית זה חשוב. שיש לנו זכר בכיתה, זה מאוד עוזר. מה הוא? ורואים מה הוא עושה, רואים הולך. זה מאוד חשוב שיש לנו את רואי. כמה תלמידות יש לכם? משתנה. למה את אומרת כזה משתנה? מה זה אומר? כי לא כולן מגיעות תמיד, אבל... מגיעות בין 15 ל-20. כן, יש לנו גרעין קבוע של תלמידות שהן הכי משלמות והכי משקיעות והכי באות כל פעם, ויש כמה שנים. יש כמה שנים פחות, זה גם בסדר. איזה גילאים מדובר? וואו, הכל. כזה לא, בין 18-50 או לא יודעת כמה מדובות, כן. אוקיי. כל מי שיכולה להיות מורה? אז היא אצלה. כאילו, הן עובדות הוראה, לא, כאילו... כן, אוקיי, או יועצת חינוכית. מלאק, היא לא מורה, אבל היא באיזשהו תפקיד. זהו, יש לי תפקיד בבית ספר, הן עובדות בבית ספר. אני לא בטוחה בדיוק מה כולם עושות. אתם מכירים עוד אנשים שעושים את זה כאילו לא מעבודה, אלא בגופים אחרים? זאת אומרת מעבודה. כאילו לא מליסן? אנחנו לא עובדים, אנחנו מתנדבים. סליחה, מה ההתנדבות? אז מגוף אחר, בוא נגיד, כאילו... שמלמדים עברית? לפלסטינים? כן, בקיצור, השאלה שלי היא כזה, עד כמה זה שכיח ללמד עברית נשים או אוכלוסייה אחרת? תלוי באיזה מיליה, נראה לי. זאת אומרת, במיליה שאנחנו נמצאים בו זה קיים. לא, אתה מכיר מישהו שעושה את זה לא דרך לסן? כאילו, יש לי חברות שעשו את זה גם בליסן שנים שעברו. כן, שמלמדים או מלמדות בתור מורים במזרח ירושלים, כל מיני. כאילו פשוט מלמדים במערכת החינוך. איך החלטתם שאתם רוצים לעשות את זה? שאלה גדולה. אין לי מושג האמת למה החלטת שאת עושה את זה. באמת? אבל זה ארוך. איך החלטתי שאני עושה את זה? זה נראה לי שזה משהו שיכול להועיל. היו לי גם הרבה התלבטויות, האם זה נכון בכלל. אידיאולוגית. כאילו האם... אני בטוחה שנדבר על זה הרבה. מה, מה, וואי, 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 מעניין. זהו, כאילו... מה זו אידיאולוגית? כי זה... כזה לא יודעת אם... כאילו, אבל זה... ללמד אותם שפה שכאילו אני מחליטה שהיא החשובה פה, ושהיא ה... זאת אומרת, היא באמת חשובה פה, ולכן אני עושה את זה. אבל גם יש לי, זאת אומרת, זה בעייתי, מבחינתי, שהיא שפה חשובה פה, ו... זאת אומרת, שהן לא יכולות להתנהל פה בערבית, ואני לא... אני עובדת על זה, אבל אני לא יודעת ערבית. כאילו, כזה פוליטית מוקף לדעתי, אפילו שזה חשוב, וגם כזה, אני אוהבת שפות, וזה כיף לי, ו... אני אוהבת ללמוד שפות וללמד שפות, אז כאילו חלק ממה שרציתי לעשות זה זה, אבל כאילו זה כן כזה מורכב בעיניי גם כזה, כאילו כמעשה, כאילו התנדבות, וזה מעשה כאילו שעושה אותו מרצון כאילו לעזור, אבל יש בזה גם משהו כאילו פטרוני ו... אני חושב שמה ששכנע אותי היה זה שכאילו חברה טובה היא כזה פעילה כבר זמן וגם לימדה שלה שעברה ושזה בא מהשטח, כאילו זה בא מתוך צורך של מקום מסוים שביקש שנשים ביקשו מאיזשהו מנהל של מתנ"ס שהם ילמדו עברית ואז אם זה בא מתוך צורך של נשים מסוימות אז, ואני יכול לעזור, אז זה בסדר. איך זה הגיע לאוזנך? حسيت انه اوكي منيح انه هلا كل الناس الموجودين اللي هم صدقوني وانا بحكي انه في عندنا مشكله ثانيه اللي لما كان ما كان لغة القومي ما كان العربي يتعلم أو مسلم يتعلم عليهم كمان اليهودي لما تعلم لغة العربي وبيأمن مثل العربي ده عندي مكر بيتأمن زي الحديث لما قال من غش فليس منا كمان حديث صحيح من غش فليس منا يعني غش المسلم اليهودي والنصراني قال كمان مش مسلم باعتبار لأنه لازم يكمل يروح الحق الآن أنا بعتقد أن تعلم اللغة العربية في الفترة الأخيرة في القدس هو سياسة بالضبط توجه سياسي 100% اليهود من حد ما عملوا أوسلو شاف انه هم فكروا في أوسلو يعني فقط مفاوضات من أجل المفاوضات عبثية انها تكون بس مفاوضات لحتى يوصلوا الناس لهذا الوضع المنفرش اللي احنا فيه يعني بتعلم اللغة العبرية على اساس على انه
الطالب العربي يفهم ايش من اليهود يقبلهم حتى يندمج هذا بالمجتمع الاسرائيلي ويشتغل يبطل عبد على الاقل يصير هذا العبد اللي بيشتغل عنه فاهم ايش من حكمه هذا يعني هذا غلب سياسي ليس الي يعني اليوم لما انا بهاي المدرسه بنطرد طلابها بتوزعوا على مدارس ثانيه وهذه المدرسه بتقلب بقيت غصبا عن الناس مثال اخر مدرسه عبد الله بن حسين اللي هي يعني قائمه اليوم السنه الجايه بدها تسكر ووزعوا بناتها على مدارس الاصل فيها نقص صفوف فيها نقص يعني عندهم دخل اللي كان الطلاب في الصف هون كان 30 يوم اللي كان 40 41 طالب اذا هون يعني هدف سياسي انا اليوم بتعمل لي ضغط المدارس العربيه وبتدخل مصاري للمدارس المدرسه اللي بدخل البقروت انت بتفتح عليها شباب مصاري وبتعطيها كل الامكانيات وبتزيدها بس بالمقابل انت هون بتهدم يعني بتهدم نفسيات اليوم لما انت بتيجي بدك تعلمني اللغه العبريه انت على مستوى المعيشه انا مش مطيب مثلا كمثال العيسوي وكثير مناطق القدس ما فيها خلطه هيكليه انت بتيجي بتهد لي البيت وكيف بدك انا اتعلم عبري بدك اتعلم عبري يعني عشان ايش بالضبط؟ عشان يعني ضلت داعس على ركبتي انا بدي اعيش حياه كريمه زي ما بعيش في القدس تعمل لي التخطيط وانا اقدر ابني بروح صار اعيش حياه كريمه بعدين بتعلم اللغه ما عنديش اعيش حياه طيبه وكريمه שאלה רעי, okay. אז היי, נעים, ליאן? יוליה, סליחה. אז איך הייתה לך חוויה היום? האמת שבאנו לשמוע כי אני ושי אנחנו בעלות אולפן במזרח ירושלים אני גם מכאן עברית ורצינו לשמוע מה זה הדבר הזה אני רק היום הכרתי את בינת ירושלים אז הסתכלתי קצת אז רציתי לשמוע כאילו על מה תהיה השיחה, על מה יהיה מפגש היה מעניין, היה קצת צפוף הייתי רוצה לשמוע עוד ושגם יהיה תרגום לשתי השפות יותר טוב מעניין, והייתי רוצה שיהיו עוד מפגשים כאלה. מה מבחינתך היה הרגע הכי חשוב פה באירוע הזה? עד עכשיו. היה מעניין אותי לשמוע את גל יעקבי מדברת על מה התוכניות של הממשלה, אבל היה קצת לא ברור. זאת אומרת, אני חושבת שאני לא כך... היה קשה להיכנס לעומק העניינים פה. אבל כשהגבר הזה דובר ערבית שקם והתלהם שהוא לא מבין, הוא כן מבין, זאת אומרת, זה היה קצת, לא יודעת, קשה לראות, לא יודעת להסביר את זה. אבל אנחנו בתור, כאילו, אני מבינה שהפעלה פה הנושא של, פשוט הצבענו באמצע הסרט, אבל זה הנושא של הלימודי עברית במזרח ירושלים, שהלימודים גרועים וזה פשוט... אז זה היה קשה לשמוע, כי דווקא אנחנו עושות עבודה טובה, וכאילו, זה קצת... מה זה האולפן שאתן עובדות בו? אנחנו הקמנו אולפן, אני עובדת עם אוכלוסיית מזרח ירושלים כבר 10 שנים, אני מלמדת עברית לחבר'ה ערבים, סטודנטים ערבים, ולפני שנתיים וחצי הקמנו אולפן משלנו, שאנחנו מתמקדים בדיבור. ממש כאילו, גם עלה פה, שלא מלמדים דיבור, אנחנו ממש מתמקדות בדיבור. לא בשיטה של כאילו מדברים איזשהו ראשון, אנחנו ממש מקפידות על זה, אנחנו עסק פרטי, אנחנו עדיין לא עמדה, למרות שאנחנו חושבות על זה גם. אנחנו רוצות להתחיל את נושא של דיבור, זה משהו שאני רואה מניסיון שלי כמורה, שזה מאוד אקוטי. ואנחנו ממש פיתחנו כאילו שיטה משלנו, איך מלמדים דיבור על החבר'ה הערבים. אז באנו לשמוע מה קורה, מה קורה בסצנה פה. ואיך זה, אולי זו שאלה קצת קשה, ורק אם את צריכה תעני לי, איך זה באמת מרגיש לך ללמד עברית, כאילו גם לאור מה שאמרו פה עם כזה הכיבוש וכל הזה, כאילו איך את ניגשת לזה? האמת שעלה לי המון בכיתות שלי, כל מיני, מכיוון שגם לימדתי עם ספרים שהם מיועדים לעולים חדשים, אז היו כמובן כל מיני נושאים של ציונים וקיבוץ, והיו רגעים לא נעימים בכיתות. אני מגיעה לזה בגישה של מאוד מאוד פרקטית, האמת. הם צריכים את השפה, הם מבקשים לדבר, הם מבקשים ללמוד לדבר, ואנחנו מעניקות להם את הכלים האלה. אני חושבת שאנחנו, אני לא רוצה לדבר בשם שי, אבל לפחות אני דוגלת מאוד בגישה הפרקטית, אני מכירה את כל הדיבור, את כל השיח על נורמליזציה, נגד נורמליזציה, אבל כמובן שאני מכירה ומזדהה עם חלק מהדברים שהיו פה, אבל אני באה ממש ללמד כלים. ואני חושבת שהחבר'ה מאוד מעריכים את זה.
אנחנו עושים גם חילופי סטודנטים, שזה גם משהו שמאוד מאוד... מה זה אומר? במפעל אנחנו עושים ביחד בשיתוף עם המפעל, חילופי סטודנטים, חילופי שפות בין התלמידים שלנו, וגם התלמידים שבאים בחוץ, אנחנו מפרסמים את זה, ולבין חבר'ה יהודים שרוצים ערבית. אנחנו גם מאוד מאוד, אני באה מרקע של סאונד מזרח תיכון, אז מאוד מאוד גם חשוב לי שיהודים ידעו ערבית, ואני רואה שזה גם משהו שמאוד חסר. אז אנחנו עושים גם את החילופי שפות, שזה אדיר. וצריך עוד מזה. מה הייתה השאלה? מהבחינה הזאת של הפוליטיקה, לא, אבל אני אתן זה ממש בהתחלה, כאילו, העניין הזה שאמרת שזה פרקטי. זה קשה להתמודד עם חלק מהדברים, באמת זה לא פשוט, אבל אנחנו באמת יוצרים גם קשרים אישיים אנשים, ואנחנו מדברים על הכל באופן פתוח. גם בכיתות, אם עולה משהו, אנחנו מדברים על זה ממש בצורה פתוחה, והם מביאים את הדעה שלהם בעברית, וזה מאוד מעניין מה שקורה בכיתות שלנו. ומה מבחינתך, נגיד אם קורה אירוע כזה שנה הבאה? עוד 10 שנים, את יודעת מה? מה מבחינתך, כאילו, האוטופיה של אירוע כזה? אירוע כזה? כזה, כן. שיהיו יותר חבר'ה ערבים. שיהיה יותר גדול, ושאפילו לעשות קבוצות, ולעשות מין מעגלי שיח כאלה, ובאמת להעלות את כל הדברים. אני חושבת שמה שהרבה פעמים חסר מניסיון שלי לערבי ירושלים, זה שפשוט אין להם מקום לבטא את עצמם בפני יהודים. אין להם גם את הכלים, אין להם את השפה. אז הכל נשאר תמיד בערבית. אבל כן הייתי רוצה לתת את הכלים לחבר'ה הערבים לדעת עברית כדי לבטא את עצמם ליהודים, שהם ישמעו גם מה שאני אגיד, כאילו להוציא את זה. ואנחנו כן מאפשרים את זה אגב בשיעורים שלנו, כי אני חושבת שזה חשוב אישית. אז כן, לעשות מעגלי שיח ולדבר עברית, ערבית, תרגום, סימולטני, אבל משהו יותר מאורגן. זה מה שהייתי רוצה, הייתי באה בכיף להשתתף עשיתי את זה בעבר, אבל במעגלי שיח כאלה, ופשוט לדבר על המצב בירושלים, וזהו, פחות או יותר, כן? ככה כרגע, מה שעולה לי. אוקיי, תודה רבה. בשמחה. אוקיי, אז עכשיו זה מצולם, אוקיי, כן. אוקיי, אז רוצה... שמי ירון קורן, מאגף אסטרטגיה בעיריית ירושלים, ואריאלה שאלה על הסיבה שבגללה אנחנו כממסד, נניח עירייה וממשלה, מלמדים עברית. אני רוצה להגיד שאחד הדברים שקרו, שאנחנו בדקנו מה חושבת האוכלוסייה הערבית, וזה דרך אגב גם מוזכר בכתבה שלכם. אוכלוסייה בסקר שערכנו ב-2017, שאני חייב להודות שהוא לא מדגם מייצג, הוא כלל הרבה יותר מדי סטודנטים והרבה יותר מדי הורים וצעירים. 87% מהאנשים אמרו שהם רואים בעברית כלי לשיפור איכות החיים של ילדיהם. עכשיו בדקנו שאלות נוספות כמו האם בית ספר יוקרתי למשל הוא כלי כזה, או האם בגרות היא כלי כזה. 53% אמרו שבגרות היא כלי כזה, 15% בלבד אמרו שבית ספר יוקרתי הוא כלי כזה. אבל כמעט 90% מהאוכלוסייה אמרה בצורה מאוד מפורשת, כן, עברית היא כלי סופר חשוב עבורנו לעתיד ילדינו. זאת אומרת, מבחינתי, האוכלוסייה נתנה את התשובה, מה אני חושב זה אולי פחות חשוב. אוקיי, ומבחינת האירוע שהיה היום, מרשמים, התרשמויות, מסקנות, מעניין אותי לדעת. אני חושב שטוב עשיתם שהראיתם מורכבות. הנושא מורכב. ובמידה מסוימת גם טוב שמישהו בא ויסוויה ואמר משהו שבמידה רבה מאוד הרגיז אותי ולא חשתי הזדהות איתו. אני חושב שהדבר שאולי הכי קשה לי זה כאשר מייחסים לי כארגון, לי כעירייה, לי כממסד, כוונות שאני יודע שאני והאנשים שאיתם אני יושב ביום יום אינם מתכוונים את הכוונות האלה. אם יש לי כוונה לייהד או לעשות את מזרח ירושלים ישראלית במובן של כובש שדורך עד עפר על המכבש, התשובה היא חד משמעית לא. האם יש לי כוונה לשפר את איכות החיים של האנשים האלה, ריגרד לסמה ממשלת ישראל וכנסת ישראל תחליט לגבי עתידם הפוליטי ביום מן הימים? התשובה היא בפירוש כן. וזה נכון שאיכות חיים טובה יותר של ערביי מזרח ירושלים, בסופו של דבר היא איכות חיים טובה יותר לכל אזרחי מדינת ישראל. ואין בזה שום דבר. כולנו רוצים חיים טובים. וככה, מבחינתך, נגיד עוד 10 שנים, יש עוד פעם כנס כזה. מה האוטופיה מבחינתך,
הנושא שעולה בכנס הזה? כאילו מה, איך אתה מדמיין כנס כזה? האוטופיה שלי היא שבעיקר ילדים במזרח ירושלים ילמדו עברית כמו שילדים במערב ירושלים לומדים אנגלית. אני מצטער שאני לא מדבר על הקבלה שאומרת שמילדים במערב העיר ילמדו ערבית. אני חושב שהשיטה הפרקטית היא שמי שנמצא במקום גדול ממנו, כולל מי שנכבש לא ברצונו לצורך העניין, אני לא מקבל את המילה כיבוש, אבל אני מבין שהאוכלוסייה חלקה חובה את זה ככיבוש. הקטן יותר יצטרך ללמוד את שפתו של הגדול יותר, זאת אומרת מקסיקני שבא לארצות הברית יצטרך ללמוד אנגלית, ומהגר שבא לאירופה יצטרך ללמוד את שפת המקום. וכן, אני מציע שנתמקד בכך שהמיעוטים בישראל ילמדו את שפת המקום, ולא רק, או אני חושב שזה מאוד חשוב שאנחנו הישראלים נלמד ערבית, אבל יש בזה עניין יותר סימבולי מאשר עניין פרקטי של השתלבות בכלכלה הישראלית. אוקיי, תודה רבה. תודה. היי, שלום. אנחנו פה נמצאים עם אחד המארגנים של הערב. מה יש לך לומר ככה, דברי סיכום מרוממים? שהיה פרק מעולה, הצילום היה מדהים. אני לא ראיתי צילום כזה בחיים שלי. אני חושב שהצלם של הסרט, הפרק הזה היה גאון. כאילו, כאילו, שוב, חברה טובה שעובדת בעבודה. אוקיי. בסופו של דבר אני גם חושבת שכאילו, שפה זה כזה כלי תקשורת חשוב, כאילו, זאת אומרת, להבין שפה של בן אדם, גם בשביל נגיד ללמוד ערבית, כאילו, להבין שפה של בן אדם זה באמת כזה יכולת לתקשר ולהבין דברים שאי אפשר להבין דרך כזה תרגום ודרך, אז כאילו, זה פתח כאילו לעשייה חשובה. אוקיי, ומה החלום שלכם? נגיד אם קורה אירוע כזה שנה הבאה, כאילו האירוע עוד לא התרחש, אבל אנחנו לא יודעים עוד מה קורה. וואי, אני לא אגלה לכם, סתם, נראה לך שאני יודעת, לא. אם קורה אירוע כזה שנה הבאה, מה כאילו ב-wildest dream שלכם אמור להיות בו? אני לא יודעת מה קורה היום באמת. לא, אבל כאילו אירוע כזה שמדבר על שפה, מפגש, פה כאילו, איזה... נראה לי שהייתי מתעניין לשמוע גם קצת פשוט מה חושבים, חושבות אלה שלומדים, למה הם לומדים, וגם אם הם, כאילו איך הם רואים את המערכת יחסים עם מי שמלמד אותם. בעמותה זה כן משהו כמעט כמו 50% של נשים פלסטיניות שיודעות עברית שמלמדות. אז גם אם יש הבדל מבחינתן בחוויה, וגם היה מעניין אותי לשמוע באמת את המפגש של בעיקר של יהודים יהודיות שמלמדים במזרח ירושלים, ואיך החוויה הזאת נחוות בשבילהם מול מערכת חינוך שהיא מאוד מאוד אחרת מה שהם הכירו לפני. אוקיי, אני רוצה שפשוט כולנו לדבר גם עברית וגם ערבית. ואת עושה צעדים בנושא? את לומדת ערבית? ומיותר לציין שאת עושה טוורקינג גם. אני? לא נכון. אני מתכוונת לפרסם את זה בטלוויזיה? ברשת. מה, אני זוכרת שרקדנו ביחד. לא, באמת, היה לי אחלה זמן. זו מילה גדולה. בשביל רובת כישרונות. תראי, הריקוד הוא שפה. נכון, בואו נודה בזה. אפשר ללמד דרך ריקוד גם. וגם אופציה. אני כאילו, מין כזה חשבתי איזה מגניב, הייתה מסיבה אחר כך, ואז היה כזה מלא מוזיקה וכספת המחול. קוד. של מסיבות שהוא... במזקקה. מאוד מעורב. יש מחר אחלה מסיבה. לא. מחר משהו אחר. אוקיי. אוקיי, we'll check it out. אוקיי, וואי, תודה רבה על זמן.